שלום לכולם, אני אביגיל. ארץ ניצן. היום אנחנו הולכים להכין ג'לי אננס. אוקיי, החומרים שלנו הם קוביות אננס, כוס מדידה לא חובה עדיף, 8 כוסות לג'לי ו תערובת לג'לי אננס. לא חייבים ג'לי אננס, אפשר איזה ג'לי שאתם רוצים. אז בואו נתחיל. עכשיו אנחנו לוקחים את המספריים, גוזרים את השקית, שופכים הכל לקערה. עכשיו אנחנו לוקחים שתי כוסות מים רותחים ושופכים אותם לכוס המדידה. עכשיו אנחנו לוקחים את הכף ומערבבים הכל. טוב, טוב, טוב. בקצוות. טוב, טוב, טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את קוביות האננס שלנו ושמים אחת בכל כוס. אפשר גם יותר, נגיד נשים שתיים. עוד אפשר קצת תוספת קטנה לכל כוס. זהו. עכשיו אנחנו מכניסים את הכוסות עם הג'לי למקרר. עכשיו הרגע הגדול!
מספיק לי כבר לאכול אותו.